לכולם, ברוכים הבאים לסרטון חדש של כדורגל בבית עם אופיר, שזה אני, כמובן, כן. והיום נדבר על 5 סוגי אוהדי כדורגל. תגיבו אתם בתגובות, ויאללה בואו נתחיל. שוב, אני צריכים היום, אני עוזרת הקבוצה, באמת, שוב, אני עוזרת הקבוצה, באמת, שוב, איזה מתח, שוב, איזה גול, נשמענו את הכי טוב שלנו בעולם, אומייגאד, שוב, איזה מתח, איזה מתח, מתח רוגתי. אולי זה סתם היה בעיטה רגילה? אוקיי. אבל למה הם לא חוטפים לו? ליד השלב, הוא חודר לבנה. חשבתי שאסור לגעת ביד, לא? הנה, למה זה עם הוורוד נוגע ביד? רגע, לא הבנתי. אוקיי, הבנתי. תראי אותי כשאני כבר במשחק. זה 5 סוגי אוהדי כדורגל. אל תשכחו להגיב בתגובות. אני הייתי 4 או 1, לא יודע, ותשימו לייק ותשימו סאב, ויאללה ביי.